בהרבה מצבים יפים אתה. מסוכנים האנשים פה, באמת. איזה נוף, איזה נוף. תשמעו, זה משהו. כבר היינו פעם עם מקסיס. מאה קילומטר. מאה? אני מרמת גן.
לך, לא, לא משנה. מה? הכל טוב. בוא נחליף, אני אצלם אותך, אני האחרון. בוא, אין לך דבר כזה, מה קורה? הכל טוב, לא צריך. שמע, אני שם את זה, אבל... שיהיה.
זה יהיה קר, איזה שמש. נהיה לי, נהיה לי.